אז בתור התחלה אני מתחיל קצת לעשות ולוגים, אבל הוולוגים יהיו גם עם האימונים שלי, ככה לשתף אתכם מה אני עושה במהלך השבוע. כרגע הרוטינה היא בין 6-7 אימונים בשבוע, אני יודע, זה קצת באזור האובר טריינינג, אבל who gives a fuck, כאילו, זה פשוט עושה לי טוב, ואני יודע מה אני עושה, אם אני דוחף את עצמי יותר מדי, אז אני יודע לקחת מנוחה. אמנם לא של 48 שעות וכאלה, אבל בסדר. בכל מקרה, היום יום ראשון, אז בדרך כלל אני מתחיל את השבוע עם אימון רגליים. בדרך כלל האימונים שלי הם מוקדם בבוקר, אבל היום קצת קמתי מאוחר באזור 7. לרוב אני משתדל לקום ב-4:30-5, לא תמיד זה מצליח. אז אנחנו נלך נעשה קצת איזה אימון רגליים, בדגש על 4 ראשי. נותן גם דגש הרבה על תאומים בזמן האחרון, אז אני משתדל להתחיל את האימון עם תרגילי תאומים, כדי באמת למקסם את הכוח שיש לי באימון לטובת השרירים שחלשים יותר אצלי. אז בואו נעבור למכון. טוב, אז אחרי שהתחממתי, התחלתי קודם כל עם פשיטת ברכיים קצת, כדי להזרים כמה שיותר דם לשריר בארבע ראשי, לפני שאני עובר לתרגילים מורכבים יותר. עשיתי פה 4 או 5 סטים אם אני לא טועה, ושילבתי את זה עם סופרסט גם עם התאומים, כדי גם להזרים דם קצת לתאומים, וגם כי אני מעדיף לעבוד על התאומים בתחילת האימון ולא בסוף. אז התחלתי עם הרמת עקבים בעמידה, והשתדלתי כמה שיותר לשמור על טווח תנועה מלא, ובזמן המתיחה לשמור על בין 3-4 שניות במתיחה, כדי באמת למתוח את השריר של התאומים ולכווץ אותו כמה שאפשר. בין 10-15 חזרות, גם כאן 4-5 סטים, ואז אחרי שסיימתי עם זה, עברתי לתרגיל הבא. אחר כך עברתי קצת ללחיצת רגליים במכונה, השתדלתי לשמור כמה שיותר על הכפות רגליים למטה, אז כמו שאתם רואים פה זה נראה קצת שם באוויר, כי זה הדרך היחידה שלי באמת להרגיש כמה שיותר את הלחץ על הארבע ראשי, כמה שזה יותר למטה זה יותר הארבע ראשי, אם אני אשים את כפות הרגליים יותר למעלה אז אני יותר ארגיש את זה באמסטרינג שלי. שוב, כל מכשיר זה בנוי קצת אחרת, כמו שאתם רואים כאן הוא די מקביל לגוף, זה לא בזווית למעלה, אז זה קצת יותר קשה להרגיש, אבל אם אתם שמים את כפות הרגליים למטה יותר, אז יותר קל להרגיש את הארבע ראשי. מיד אחרי זה עברתי גם כאן לערימת עקבים במכונה. אז מה שטוב בזווית הזאת שזה מותח את התאומים קצת יותר, כי אתה מותח את האמסטרינג ואת התאומים שלך, כי אתה יושב ואתה קצת נשען קדימה. אחר כך, אחרי שהתחממתי ועשיתי 4 סטים מזה, עברתי לסקווטים, עשיתי כאן 5 סטים, העליתי משקלים בהדרגה, לא עובד כבד. אני עובד עם 80, 85, 90 קילו במקס, כאן יש פה 80 קילו, אז בערך 8 חזרות כזה, עבודה מבוקרת, איטית. בכוונה אני שם גם מאחורי העקבים שלי את השתי פלטות האלה, גם כי זה עוזר לי בטווח תנועה, אני יכול לשמור על טווח תנועה מלא, ובגלל שאני רוצה לתת יותר דגש על הארבע ראשי, אז אני לוחץ את הברכיים קדימה יותר, כי ככל שאני לוחץ את הברך קדימה יותר, אז הלחץ יותר מופנה לארבע ראשי ולא לישבן. אחר כך, כן, זה תרגיל מאוד קשה, זה סיסי סקווט. השתמשתי בגומיה כדי שזה יעזור לי עם הטווח תנועה, כי גם כאן כבר נגמר לי די הכוח אחרי סקווטים, פשיטה והלחיצת רגליים, אז זה מאוד קשה. זה תרגיל מצוין שעובד על שריר הרקטוס פמוריס, שהוא אחד מהשרירים של הארבע ראשי שלנו, אז אתם מקבלים ממש מתיחה מלאה אם אתם מבצעים את הסיסי סקווט. זה לא תרגיל סיסי בכלל, זה תרגיל מאוד קשה.
ואיך שהגעתי לקשל בזה, עברתי לסקווט עם משקל גוף, כמו שאתם רואים, אני כבר מזיע פה, גמור. ואז עברתי עוד ללנג'ים, צעדים קטנים, וכמה שיותר להתמקד בארבע ראשי, אז כל פעם שאני נותן צעד קדימה, אני כמה שיותר לוחץ את הברך שלי קדימה, כדי ליצור לחץ ומתח יותר לארבע ראשי. המשכנה שלי פה קצת הפריע ונכנסה לי לפריים, כמו שהיא נכנסה לי בסקווט מקודם, אבל בסדר, אנחנו אוהבים אותה. אז כאן יצא לי בערך משהו כמו 40 צעדים, אני חושב. אז זה לא עניין של להוסיף משקל, משקולות, יכולתי לשים משקולות, אבל רציתי כמה שיותר לתת דגש כבר לארבע ראשי, להשתמש במשקל גוף שלי, ובאמת לעבוד נכון, למתוח, לכווץ את השריר, ובאמת זה היה אימון עם פאמפ מטורף בארבע ראשי, אז זה בדיוק מה שרציתי. עשיתי כאן, אם אני לא טועה, או שלושה או ארבעה סטים, אני חושב. אז האימון רגליים היום היה די קשה, בעיקר בדגש על ארבע ראשי. סקווטים דווקא לא התחלתי איתם, עשיתי אותם תרגיל שלישי או רביעי, כי מה שאני שם לב בזמן האחרון, שאם אני עושה את הסקווט אחרי 2-3 תרגילים שהשריר שלי די חם ויש יותר זרימת דם לארבע ראשי, אז יותר קל לי גם לבודד את הארבע ראשי כשאני עושה את הסקווט. כי אם אני מתחיל את האימון עם סקווטים, אז השרירים שלי לא מספיק חמים, אז קשה לי קצת יותר להרגיש את הארבע ראשי. בכל מקרה, אני גם אשתף בסרטונים האלה את מה שאני אוכל. הרבה ממכם חושבים שאני איזה אכלן של חזהו ואורז, ואני בעוד באיזה סטריק דיאטה כאילו שממש סטריקית, אבל ממש לא, זה רחוק מהמציאות. אני אכלן לא קטן, במיוחד של שטויות. פיצות מדי פעם, למרות שלאחרונה אני לא ממש אכלן גדול של פיצות, אבל כן חטיפים. אז אני נוטה להרבב דברים שהם כביכול כאילו בריאים יותר, עם דברים שהם לא בריאים. לצורך העניין, אני יכול לקנות יוגורט חלבון, פרו או whatever. אני אישית אוהב את היוגורט בטעם וניל אוורירי, זה ממש טעים. ואז אני ארבב אותו עם איזה במבה נוגת או במבה חלווה, שזה ממש טעים. במבה נוגת היא בערך 350 קלוריות, אז אני אשים את זה במקפיל לאיזה יום יומיים, ככה שזה יהיה כפות טוב, ואז אני ארבב את זה עם היוגורט וניל, שזה ממש טעים ביחד. או שאני פשוט יוכל יוגורט עם תחינה, אשים את זה במקפיל לאיזה שעתיים, כמו היום, ויוכל, ואז יוצא כמו גלידה, זה ממש טעים. אז מה אכלתי היום? היום זה יום ראשון, אז יש שאריות של יום שישי, מארוחת שישי עם המשפחה, אמא שלי עשתה קציצות עוף, טעים מאוד, אז פשוט הכנתי אורז, עשיתי 200 גרם לפני בישול, והוספתי את הקציצות, מדדתי אותם, זה יצא 300 גרם בערך, אז 300 גרם ועוד 200 גרם אורז לפני בישול, והוספתי לזה גם שמן זית. עד לפני חודשיים לא הייתי בכלל עוקב אחרי אוכל, לא הייתי משתמש במי פיטנס פל, אבל בגלל שאני עכשיו עושה איזשהו לינג בולק, אני מנסה לעלות במסה בצורה נקייה ולא לעלות יותר מדי בשומן, אז אני משתדל כמה שיותר להקפיד שאני מגיע ל-130-140 גרם חלבון ביום, לפעמים אני אפילו מגיע ליותר, ומבחינת סך קלורי אני נע בין 2,700 ל-2,900, משהו כזה, ויש ימים גם שאני עובר את ה-3,000, אם אני גם אוסיף אירובי או אם רצתי איזשהו מרחק, אבל הרוב זה יהיה אזור ה-2,800, כרגע אני קצת די סטטי, אז אני מאמין שעוד מעט אני גם יקפיץ את הקלוריות בעוד איזה 100 קלוריות יותר, כדי להמשיך לראות התקדמות. אני לא מחפש לעלות עכשיו מסה יותר מדי, מחפש עליות ממש קטנות, אפילו, לא יודע, חצי קילו בחודש אני סבבה עם זה, כי זה לא עניין של רק לעלות במשקל, זה עניין של לעלות מסה נקייה, וככל שאתה מתאמן יותר ויותר שנים, ברמה טבעית זה, אתה לא תעלה יותר מדי במשקל גוף שלך וגם במסת שריר. אתה יכול אולי לעלות איזה 2-3 קילו של שריר בשנה, וזה פשוט מצריך הרבה סבלנות. ואני לא מתאמן מן הסתם מתחיל, כאילו התחלתי להתאמן בגיל 13-14, ואני כבר בן 32, אז אני רוצה לשמור על הלוק האסתטי, כי בכל זאת אני לא בחור גבוה, אני כולה איזה 1.64 מטר,
וכרגע אני נע על 63 ל-63 וחצי בערך מבחינת משקל. אז אני מרגיש יותר מלא, אני מרגיש בהרבה יותר חזק מלפני חודשיים בערך, שלוש, שהתחלתי לעלות קצת במסה, כי עד לפני זה הייתי יותר חטוב, אבל הרגשתי שיש איזשהו רגרסיה בכוח שלי, שאני מתחיל להיחלש משנה לשנה. אז אמרתי, טוב, אני אתחיל לעשות קצת מסה נקייה, אני אתחיל לתת לזה תקופות, כי אם אני שומר כל הזמן על maintenance mode, שזה בעצם אני מכניס מה שאני מוציא מבחינה קלורית, אז אני אראה פחות או יותר אותו הדבר, ואני לא באמת אראה יותר מדי שיפור, וזה משהו שעשיתי יותר מדי זמן. אז עכשיו כן, בא לי להוסיף מסת שריר, ולעשות את זה כמה שיותר איטי ומבוקר, ובאמת לעלות בצורה שהיא נקייה. כי בסופו של דבר אני מתאמן טבעי, אני לא לוקח שום חומרים, בחיים שלי גם לא לקחתי, וגם כרגע חוץ מקריאטין אין שום תוסף אחר שאני לוקח. אפקות חלבון מדי פעם איזה לקוח נותן לי דוגמיות, אז אני משתמש בזה, אבל חוץ מזה לא, אין אפקות חלבון, אין, גם מולטי ויטמין הפסקתי לפני איזה חודשיים, למרות שזה לא טוב כי אני לא אכלן גדול של ירקות ופירות, אז מולטי זה משהו שאני צריך לחזור אליו, אז חוץ מקריאטין כרגע זה שום דבר. וקפה שחור, קפה בוסט. אגב, אני אראה לכם מה הבאתי להיום, שלא תחשבו שאני משקר אתכם. בדרך כלל אני אביא צ'יפס פופס, כי אני מאוד אוהב לערבב את זה עם קוטג', אבל הבאתי את הצ'יפס קיץ הזה, ויש פה אסיריה. אני לא אוהב לקנות בחבילות, כי בדרך כלל כשאני קונה מארזים של 10, אז אני מסיים את כל המארז באותו יום, כי זה למה אני גם לא קונה שוקולדים בדרך כלל. כי אם אני אקנה שוקולד, לצורך העניין לא אקר, שהקופסות הגדולות, זה אף פעם לא ייגמר באיזה כמה ביסים. אני פשוט מסיים הכל. אז זה למה אני מעדיף כמה שפחות לקנות או מארזים או קופסאות גדולות. כי אני מכיר את עצמי, וכשאתה מכיר את עצמך מבחינה תזונתית, במיוחד לדברים שהם טעימים לך ואתה אוהב, אז עדיף, אתם יודעים מה אומרים, רחוק מהעין, רחוק מהפה ומהבטן. אז עדיף לי כמה שפחות מזה. אז כמו שאמרתי, האורז וזה, כל זה בערך היה אזור 1400-1500 קלוריות, אכלתי את זה באיזה שתי ארוחות כזה, לפני אימון רגליים, כי הייתי צריך קצת כוח, ואחרי. ואז כמה שעות אחרי, כי אני שומר בשר חלב, אז עשיתי לי את היוגורט עם טחינה, שמתי אותו במקפיא, זה עוד איזה 350 קלוריות, אני עוקב במיי פיטנס פל אגב, אז הכל כאילו רשום לי שם, ונשאר לי עוד קוטג' קופסה 3% עם הצ'יפס קיץ הנחמד הזה. אידיאלי רשמתי שאני אוכל 3 חבילות קטנות של 20 גרם עם הקוטג' ועוד 3 חבילות עם חומוס אחלה שנשאר לי. אז סך הכל אני אמור להיות באזור 2800 קלוריות, אזור 135 גרם חלבון, פחמימה שומן מסתדר פחות או יותר, וזהו להיום. ככה אני בעצם נהנה משני העולמות. אני לא שם לעצמי כאילו, זה אסור לך וזה זה. אם יבוא לי איזשהו משהו, בין אם זה מתוק מלוח, אני אוכל. וכשאני לא מגביל את עצמי, אז אני גם, אין לי לזה חשקים על בסיס יומי, כי אני לא אוסר על עצמי, כאילו אסור. וזהו, אז כעיקרון זה היום, מחר אני אעשה חזה יד קדמית, אני אתן לכם קצת איזה פיזיק אפדייט שתראו, ואם יש לכם עוד שאלות או משהו, אתם יכולים גם להשאיר לי פה בתגובות, אני אשמח לענות, לדעת גם מה אתם חושבים ומה הייתם עוד רוצים שאני אעלה בהמשך. אז שיהיה לכולם שבוע טוב, היום השלישי למרץ, ככה כדי שנזכור את התאריכים של הוולוגים, כמובן שאני ארשום את זה. משתדל כמה שפחות עריכות גם לעשות, אני רוצה להישאר כמה שיותר אותנטי, ולהחזיר גם את המוד של היצירה שלי, שפעם הייתי, כמו מי שעקב אחריי לפני כמה שנים, יודע כמה הייתי אוהב ליצור ולעשות ולוגים. אז שיהיה שבוע מבורך לכולם, תנו בראש, אימונים, מחוץ לאימונים, מה שאתם לא עושים, תמשיכו להתקדם. תזכרו שכל צעד קטן עדיף על לא לעשות שום צעד בכלל, כי ברגע שאנחנו חושבים יותר מדי,
אנחנו פשוט לא עושים, וזה משהו שקרה לי וממשיך לקרות לי. אני מתחיל לחשוב, וברגע שאני נותן לעצמי יותר מדי זמן חשיבה, אני פשוט לא פועל ולא עושה. אז חלס, לא לחשוב, פשוט לפעול, ומפעולה לפעולה מן הסתם להיות חכם יותר, להבין מה אני עושה נכון ומה אני עושה לא נכון, ואיך אני יכול לשפר את עצמי, כדי להמשיך להתקדם לעבר הדברים שאני רוצה וחשובים לי בחיים. בסופו של דבר אנחנו חיים רק פעם אחת, אז אולי שווה באמת לחיות אותם, את החיים האלה כמו שצריך, לפני שאנחנו עושים איזה צ'ק אאוט. יאללה, שיהיה שבוע מצוין. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.